אוקיי, טוב, ערן סולומון מבזק תורה נוסף. היום רציתי לדבר, להביא משנה בפרקי אבות שהולכת ככה: כל מחלוקת שהיא לשם שמיים סופה להתקיים, וכל מחלוקת שאינה לשם שמיים אין סופה להתקיים. מה העניין של שמחלוקת תתקיים בכלל? זאת אומרת שלא יהיה מחלוקות, לא? אבל באמת רואים בחז"ל שמחלוקות, גם כשיש מחלוקות בין תנאים או אמוראים בתלמוד, אז שתי הדעות מובאות, שתי הדעות נלמדות, ובעצם מוצאים את נקודת האמת בכל צד וצד במחלוקת. השמות של שני הצדדים נזכרים לעד, וזה לא משנה עכשיו מי הלכה כמי, מי נפסק כמותו, לפי מי אנחנו נוהגים, כי כל צד במחלוקת בעצם מביא איזשהו צד של האמת, ומבין שני הצדדים האלה אנחנו לומדים את האמת יותר טוב, מגיעים לעומק שלה. אז אלה הם מחלוקות לשם שמיים, והדוגמה היא, זוהי מחלוקת לשם שמיים, זה מחלוקת הלל ושמי. ובאמת שמי, למרות שאין הלכה כמותו, תמיד מובא גם כן, ואפילו מובא ראשון. וזהו, עכשיו מחלוקת שאינה לשם שמיים, אז המשנה אומרת שמה, זו מחלוקת קורח וכל עדתו. ותשימו לב שכבר בניסוח הזה, קורח וכל עדתו, לכאורה היה צריך להגיד, כמו שנאמר, הלל ושמי, היה צריך להגיד קורח ומשה. אבל משה בכלל לא נזכר שם. זאת אומרת, וזה מה שנקרא שהמחלוקת לא מתקיימת. זאת אומרת, הוא לא... קורח ומשה בכלל לא צדדים באותו עניין. קורח עשה מה שעשה, וזהו, הוא נזכר לגנאי בעצם, והוא נמחק משם. הוא נזכר בגלל שהוא בעצם נמחק, הוא בכלל לא באותה ליגה של משה. והדבר היפה בדברי חז"ל, שתמיד תמיד יש להם איזשהו, ממה שראיתי לכל אורך לימודי, תמיד יש להם איזשהו רמז בכתוב עצמו. אז באמת בפרשה, כשנסתכל, פרשה הבאה לנו לטובה, פרשת קורח, כתוב שם, ויקח קורח, ואם תמשיכו שם בפסוקים, תראו שלא כתוב את מה הוא לקח, את מי הוא לקח, ויקח קורח, והעדה שלו וכו', לא כתוב את מה הוא לקח. אז זה בעצם, באיזושהי צורה נסתרת, בדיוק אותו הרעיון. אומר רש"י שם על המקום, מה הכוונה ויקח קורח? לקח את עצמו, כיוון שלא כתוב את מי הוא לקח, אז מי שנשאר לקחת שם זה פשוט הוא את עצמו. אז זה בדיוק הרעיון, שבעצם הוא עושה איזושהי פעולה, מכיוון שהמחלוקת שלו לא לשם שמיים, הוא עושה בעצם איזושהי פעולה שהוא מפעיל רק כנגד עצמו. ומשה בכלל לא בתוך הסיפור פה. וזהו, ובעצם אפשר להגיד שזה הרי, מפה בעצם הרמז לזה שהמחלוקת הזאת לא מתקיימת. זה בסך הכל לקח את עצמו. זהו, אז שיהיה יום טוב, עם הרבה שלום, והשכנת שלום בין צדדים.